אדוני הפרופסור, אתה חוזר וטוען שכדי ללמוד על ההווה ולעשות אותו לטוב יותר, כדאי לדעת ולהכיר את ההיסטוריה, נכון? בהחלט, בהחלט. ברשותך אני מבקש לפתוח את התוכנית בקולות של מלחמה שהוקלטו ממש בימים אלה. הווה שכל כולו תוצאה של העבר. והזיכרון שלו. בדיוק. אני אנסה לשאול אותו כרגע אם מה ששמענו מוגדר כשקט יחסי, מהו בדיוק מצב קריטי. Maybe if this is a relatively quiet situation, what is a critical one? Kaže, ako je ovo relativno mirno stanje, kako je kad je kritično? To je malo teže opisati. That's a bit more difficult to describe. What is that now? To se može jedino... And this is the Croatian tanks? A ovo su sad Hrvati ili? Da. Yes, these are the Croatian tanks that we took off the army. So once again, what is a critical one? He said that it's very difficult to describe. You can מאוד קשה להגדיר. מאוד קשה להגדיר כאן מהו מצב קריטי. זה משהו שהוא די קשה להגדרה, בכל אופן מה שאנחנו שומעים כאן ברקע, שוב, על פי המציאות היוגוסלבית של השבועות האחרונים, כאן בעיירה פינקובצי, 1.5 קילומטר מהחזית, החמה ביותר ביוגוסלביה, זהו שקט יחסי. דובר העברית הוא איתי אנגל בקטע. התותחים, קולות הנפץ וההפגזה הם תותחי הקרואטים או הסרבים המשיבים להם. הם תותחי הטרגדיה האיומה הזאת, שאין לה לפי דעתי שני בהיסטוריה. שעה היסטורית, רצח בארון הבגדים. אלכס אנסקי והפרופסור מיכאל הרסגור מעיינים בקורותיה של סרביה. עורכת מאיה להט. שם התוכנית שלנו זה רצח בארון הבגדים, דפים מעברה של סרביה. רצח בארון הבגדים? כן, אבל אלכס, אני הכינותי את התוכנית הזאת באי רצון. למה הכינותי אותה? כי אני רוצה שהציבור יבין מה עברה של סרביה, של קרואטיה. באי רצון, מפני כשאני הייתי אלם בימי הכיבוש הנאצי, יוגוסלביה הייתה אור גדול מאוד. הסתכלנו אל טיטו והלוחמים שלו נגד הנאצים כתקווה גדולה. אחד הנערים שהיה איתי במשפט נידון למוות ונורא, פויו זלמנוביץ', כתב ביומן שלו שהמשטרה החרימה באיטלקית, נון סיאמו סולי, אנחנו לא לבד, טיטו קיים, יוגוסלביה קיימת. איזה משפט? כן, נידונתי ל-20 שעות עבודת פרח. בעוון מה? בעוון השתתפות בשומר הצעיר, בימי הכיבוש הנאצי. אבל העניין הטרגי כאן זה שאותו פויו זלמנוביץ' ראה בלוחמים של טיטו, שהם היו סרבים וקרואטים, את הגיבורים האידיאליים. ועל כן הדפים מעברה של סרביה שאנחנו נדפדף עכשיו מול הציבור מסבירים לא את המלחמה נגד הנאצים, אלא מה שהיה לפני זה ומה שהיה אחרי זה ומה שמתרחש היום. אתה עומד לנפץ באוזנינו את האידאל של יוגוסלביה המאוחדת של טיטו? לא אני, ההיסטוריה נפסה את האידאל הזה, אבל אני חושב שמה שקרה שם זה סירוב הזולת. סירוב, כן. כל צד מסרב להכיר בקיומו של הזולת. זה משהו שמזכיר לנו את המצב אצלנו. זה משהו שמזכיר את סארטר, הגיהנום הוא הזולת. הגיהנום הוא הזולת, בדיוק. אנחנו שומעים על שפיכות דמים נוראה ביוגוסלביה בין הסרבים והקרואטים, וכאן בארץ קשה לנו לדעת בשביל מי להיות. זה טירוף טוטלי, גרוע פי כמה וכמה מהאינתיפאדה יש נגד כל הצדדים שם, מפני שהם יצאו מתחום התרבות, והם הופכים את יוגוסלביה לחלק של העולם השלישי, לאמריקה הדרומית של המאה ה-19, לתקופה של טרור, של רצח, של אי אנושות.
ב-1804 הסרבים התקוממו נגד האימפריה העות'מאנית, תחת הנהגתו של קלגיורגה. הסרבים נוצחו על ידי הטורקים, וקלגיורגה ברח לאוסטריה. הוא היה פשוט רועה צאן. בגלל פרצופו השחום ועיניו השחורות החודרניות, קראו לו קרה גיורגה, גיורגה השחור. קרה בטורקית זה שחור. אחרי שהוא נכשל, חברו לנשק, מילוש אוברנוביץ', התחיל מרד חדש ב-1814, והפעם זה היה יותר מוצלח. אנחנו קוראים עכשיו מתוך הספר שכולל את כל הסיפור הזה של קרל גלאט, קייזר טראום וקוניגסקרונה, וינה 1972. קייזר טראום, חלום הקיסרות. קוניגסקרונה, כתר מלכותי. ומדוע נקרא הספר שאתה מבקש ממני לקרוא בו חלום קיסרי וכתר מלכותי? מפני שלצערם של עמי יוגוסלביה ושל העולם כולו, אני חושב, שני העמים הלוחמים היום אחד נגד השני, או ביתר דיוק, שתי האוליגרכיות, שתי ההנהלות הנלחמות אחת נגד השנייה, חולמות כל אחת לחזור אל אותה תקופה, כאשר העם שלהם הקים פחות או יותר קיסרות על כל שטח יוגוסלביה. אבל אם אי אפשר לשכוח דבר שכזה, שבין 910 ל-928 המלך תומיסלב של קרואטיה, כתר כזה או כתר אחר, מאות שנים עברו מאז. אני רוצה להזכיר לך שהמלך האחרון של יוגוסלביה קרא לבנו תומיסלב, ככה שזה לא כל כך מקרי. הוא קרא על שמו של אותו מלך מלפני כל כך הרבה שנים. אבל אל נשכח שכאשר היטלר ומוסוליני הקימו בקרואטיה מדינה גרורה, מדינת בובה, המדינה הזאת, תחת הדיקטטור והטליין אנטי פאבליץ', לקחה על עצמה כל הסימנים וכל ההכרזות וכל המסמכים הרשמיים של אותו תומיסלב. כלומר, העבר נעלם. זה הולך ומסתבך, אני לא... מדוע? ציפיתי שזה יהיה קל להבנה, אבל יש לנו כאן סרבים, יש לנו כאן קרואטים, יש לנו את תומיסלב מלפני... קרואטי. הוא קרואטי. כן. אני לא מוצא את... ובכן, תומיסלב הקרואטי מלפני כל כך הרבה שנים, במאה ה-11, כבש חלק גדול של התחום של היום של יוגוסלביה. והקרואטים חולמים לחזור לאותו מצב. מי הם הקרואטים? הם אנשים עם עיניים מלוכסנות, עם שיער שחור? הקרואטים הם סרבים, והסרבים הם קרואטים, זה אותו עם. אבל הם... זה אותו עם, אותה שפה, השפה היא סרבו-קרואטית. זאת הטרגדיה הגדולה. אפשר להגיד שהסכסוך אצלנו הוא טרגי, הפלסטינאים והישראלים, אבל אנחנו עמים שונים. הטרגדיה עוד יותר אבסורדית, עוד יותר מסברת שיער, שם, מפני שזה אותו עם, אשר עברו הוא שונה משנה היסטורית, זה הכל. אותה שפה? אותה שפה. אותה אמונה? לא, האמונה היא שונה. הקרואטים הם קתולים, הסרבים, הם קומוניסטים, זה אין שום דבר, אבל נניח שהם אורתודוקסים. הקרואטים כותבים את שפתם באותיות לטיניות, אנגליות מה שאומרים, הסרבים כותבים את שפתם באותיות קיריליות, כלומר רוסיות, אבל זה רק ההיסטוריה שינתה את זאת. ביסודו של הדבר זה עם אחד, וכל העמים האחרים, העמים היוגוסלביים, הם קרובים ביותר. מונטנגרו, שזה רפובליקה קטנה ליד הים האדריאטי, שם מדוברת השפה שהסרבים מבינים אותה מיד, כפי שמבינים הקרואטים. השפה המונטנגרית? היא סרבו-קרואטית. זה עם אחד. אני ממשיך להתבלבל. קרואטיה, הקרואטים מדברים קרואטית? הם מדברים סרבו-קרואטית. סרבו-קרואטית. הסרבים מדברים? סרבו-קרואטית. סרבו-קרואטית. המונטנגרי? סרבו-קרואטית. יש עוד עמים שם? יש מקדונים. המקדונים מדברים? סרבו-קרואטית עם חצי בולגרית. מעורב. ובמי נלחמים המקדונים? המקדונים עדיין לא, אבל הם ילחמו. כלומר, מנינו 4 עמים. כן, אבל יש גם בוסניה והרצגובינה. ובמי נלחמים הבוסנים וההרצגובינים? הבוסנים וההרצגובינים מפחדים שהסרבים והקרואטים יחלקו אותם בינם לבין עצמם. וכאשר אנחנו אומרים יוגוסלבים, איננו אומרים דבר בעצם. אנחנו אומרים הסלאבים הדרומיים. הסלאבים הצפונים זה הצ'כים והסלובקים, והסלאבים המזרחים זה הרוסים והאוקראינים והבלורוסים, אצטרה, והסלאבים הדרומיים זה אלה שאנחנו עוסקים היום בהם, הסרבים והקרואטים, בעיקר הסרבים.
ומי בשלטון? עדיין עם כל שלטון. מפני שדיברנו על תומיסלב. תומיסלב. שהיה ראש אימפריה קרואטית. עכשיו אנחנו מדברים על ראש האימפריה הסרבית. שטפן דושן היה בין 1331 ו-1355 בראש אימפריה סרבית, אשר כיסתה פחות או יותר את כל חצי האי הבלקן. כלומר, כל צד כאן שולל את קיומו של הצד השני, ורוצה שכל השטח יהיה שלו בלבד. בדיוק. ושהצד השני יתעדה. בדיוק. זה לא מצב כל כך שונה ממה שהיה מצב אצלנו לפני ועידת מדריד. אבל שם זה המצב לפי דעתי הוא הרבה יותר טרגי. התחלנו לקרוא על שני מנהיגים סרבים אשר קמו נגד הטורקים בראשית המאה ה-19. כן, קרג'ורג'ביץ' ואוברנוביץ'. שניהם היו אנאלפביתים, שניהם היו רועי צאן. כמה זה יפה, שני רועים, אחים לנשק, לוחמים בטורקים. כמה לוחמים היו להם ומה גודלה של סרביה אז? סרביה הייתה מדינה, קודם כל זה עדיין לא מדינה, זה שטח כבוש נגד הטורקים, של 500,000 תושבים. והצבא שהתקומם נגד הטורקים מנה פחות מ-2,500 איש. במה שנוגע לאחוות הלוחמים של קרגיורגה ושל אוברנוביץ', נא לקרוא. אחרי מפלתו נאלץ קרג'ורגה, אני מבטא נכון? קרג'ורגה, כן. ג'ורג'ה השחור, כלומר ג'ורג'ה השחור, כן. לרדת למחתרת. אוברנוביץ'. מילוש אוברנוביץ'. מי הוא? מילוש, זה המנהיג השני שלנו. המנהיג השני? כן. הגה רעיון של שיתוף פעולה עם הטורקים, על מנת לקבל מהם את הזכות לעמוד בראש סרביה אוטונומית. כשלב לסרביה עצמאית כמובן. בלילה שבין ה-12 ל-13 ביולי 1817, הוא שלח את אנשיו אשר רצחו את קרג'ורגה בשנתו. כן, זה את אחיו. לנשק. את אחיו למרד. כן. מילוש אוברנוביץ' שלח את ראש חברו לנשק כמתנה לסולטן, וארגן לשארית גופתו הלוויה מכובדת בעיירה טופולה. אתה רואה? הוא כיבד את זכרו של חברו. הנה, כאן נטמן זרע הפורענות. מפני שאנחנו נהיה עדים לוונדטה, למלחמת נקמה, שתשקיע את כל סרביה, וכפי שאתה תראה, את העולם כולו. הרצח הזה, זה תהיה הכללה של ההיסטוריה היוגוסלבית, של ההיסטוריה הסרבית. מילוש אוברנוביץ', שהוא עכשיו עומד בראש סרביה, שהוא השיג לאוטונומיה, איננו בדיוק המנהיג האידיאלי של האוטונומיה. קרא בבקשה מה נאמר עליו. הוא העריך שמנהיגה של אוטונומיה נהנה מזכות בעלות על הקרקע בכל שטחי האוטונומיה. כלומר, הוא לקח קרקע מן העיקרים. והתנהג בהתאם. כן. הוא היה טיפוס מרושע למדי. הוא היה טיפוס פרימיטיבי. רוצח אחיו, משתף פעולה עם השלטון הטורקי, ועכשיו, כאשר הוא כבר זכה באוטונומיה, מתנהג כמלך. כעריץ. כן, כן, כן. הוא העלה באש שכונה שלמה של בלגרד בטענה שעליו להקים עיר מודרנית יותר. טוב, מודרניסט, כן. חברי האופוזיציה הוזמנו להתייעץ איתו, הושבו על הקרקע, והולכו בעלות ובשוטים. את מסחר החזירים של ארצו ביקש להפוך למונופול אישי שלו. למרבה הפליאה, הוא תיאר לעצמו כי מגיעות לו גם זכויות בעלות על כל הנשים היפות באזור האוטונומיה. זה יותר בוקאצ'ו. אוברנוביץ', הבה נזכור את מילוש השם. אוברנוביץ', כן. אוברנוביץ', מילוש אוברנוביץ', שהוא אויבו של קרגיורגה, שהוא המייסד של משפחת קרגיורגביץ'. קרגיורגביץ', אבל אוברנוביץ' דנן, כן, הוא ראשון האוברנוביצ'ים. הוא ראשון האוברנוביץ', הוא אבי אבות הקרואטים? לא, אנחנו רק בסרביה. אנחנו רק בסרביה בינתיים, לא חרגנו מגבולות סרביה. הזכרנו את תומיסלב,
הקיסר הקרואטי, עכשיו אנחנו חוזרים לסרביה. סרביה. כן. ובכן, זה למעשה הצד הרומנטי של מילוש אוברנוביץ', השאיפה שלו להעלים את הנשים היפות לטובתו. והבית המאוד צנוע, שהיה נניח ארמון הממשלה האוטונומית, שם הוא קיבל את האורחים שלו ואת הקונסולים, היו המון תמונות של נשים ערומות. ותאר לעצמך שהיה בא איזה מכובד סרבי, הוא אומר, אשתי על הקיר! כי הוא היה מזמין תמונות של כל האנשים שהסכימו לשתף פעולה איתו בצורה אינטימית. והסרבים סבלו הרבה זמן את שליט כזה? הרבה זמן כן, אבל לא לנצח. הם מרדו נגדו. נגד אוברנוביץ'? מילוש אוברנוביץ'. נגד מילוש? נקרא לו אוברנוביץ' הראשון, כי ככה קוראים לו שם. כן. והוא נאלץ ב-1839 להתפטר ולברוח לרומניה. ובכן, במקומו של מילוש אוברנוביץ' מי בא לנו? מיכאילו אוברנוביץ', הבן שלו. מיכאילו אוברנוביץ'. כן. תומכי משפחת קרגיורגביץ'. קרגיורגביץ' עשו לו את המוות, ודאי. כן, בוודאי. והם אילצו אותו לברוח ב-1842. אנחנו מתקרבים לזמננו. לא, עוד לא, אבל אי אפשר להגיד שיש ביציבות. למעשה, אוברנוביץ' קרגיורגביץ' משתנים בשלטון פעם אחת, פעם שנייה, אי יציבות מתמדת מלווה את היסטוריה של סרביה. עכשיו עולה על כס הנסיכות האוטונומית מי אם לא אלכסנדר קרגיורגביץ'. אלכסנדר, בנו של הגיבור הלאומי, אשר ראשו הותז על ידי חברו לנשק אוברנוביץ'. אבל תומכי משפחת אוברנוביץ' עושים לקרגיורגביץ' את השלטון ואת החיים לבלתי אפשריים, וגם הוא נאלץ לברוח ב-1858. אני מקווה שהמאזינים לא מתבלבלים בגלל... הם כן מתבלבלים. הם כן מתבלבלים. את ההיסטוריה של סרביה, קרגיורגביץ' ואוברנוביץ'. עכשיו, פשוט מאוד, מילוש אוברנוביץ' חוזר לשלטון. הוא בחור בן 79, ואחרי שאלכסנדר קרגיורגביץ' הודח, מזמינים שוב את מילוש אוברנוביץ'. חשבתי שהתיזו את ראשו. לא, הוא התיז את ראשו של קרגיורגביץ', ועכשיו בא מילוש אוברנוביץ' בחזרה, הוא בן 79, דרך אגב, אל נצחק מן הסרבים. גם פרון חזר לארגנטינה בגיל פחות או יותר דומה. ככה ש... כן. אם כן, השליט הזקן פיטר את כל הפקידים אחרי שהוא חוזר. בוודאי. מקטן ועד גדול. הפקידים ששירתו את אלכסנדר קרגיורגביץ'. כמובן, כדי לעשות מקום ל-5,400 המבקשים להתקבל לשירות המדינה, בטענה שהם נאמני ביתו. דרך אגב, זה הרבה יותר מבקשי משרה ממספר המשרות. השליט אשר חזר מרומניה סבל מגנגרנה של הפה והשפתיים. הוא גם סבל מגיל מפליג מאוד. כן, אבל הוא סבל גם מהגבת, בגלל ההרפתקאות שלו עם היפת שבבנות סרביה. כנראה כתוצאה של מחלת הגבת, ככן, ולפעמים התפשט מסביב למילוש ריח שהסובבים אותו לא יכלו לשאת. הם ישבו בישיבות הממשלה עם מטפחת על הנחיריים. הוא מת אחרי שנתיים בקדנציה השנייה שלו בשנת 1860. נכון. ואחריו חוזר לשלטון בנו של מילוש, הלא מיכאילו, אשר הודח ב-1842 על ידי נאמני משפחת קרגיורגביץ'. אני בטוח שהמאזינים תופסים את הדבר הזה. אבל מה משמעות הדבר? כאן יש חילופי שלטון, שתי משפחות. כאן יש אי יציבות, כאן יש אנרכיה. כאן יש טרוריזם, אכזריות נורא. כאן יש אכזריות נורא ושפיכות דמים. תשים לב שכל שליט הוא חוזר לקדנציה שנייה. מיכאילו אוברנוביץ' פעמיים. זה מדיח את זה, וזה מדיח את זה. עכשיו מיכאילו בשלטון, אני מקווה שהפעם יניחו לו. לא יניחו לו. תמשיך אפשר לקרוא. זה מציק, אבל זה טרגי. בשעות אחרי הצהריים של 10 ביוני 1868, נסע מיכאילו אוברנוביץ' עם כמה ידידים וידידות לטייל בפארק. בפארק טופצ'ידר. קיים עד היום? כן, עד היום. נסע לטייל בפארק. 3 עוברים ושבים,
שאותם פגש הנסיך בפארק, קדו לו קידה עמוקה, הנסיך הודע להם, כאשר התרחק, ירה אחד משלושתם בגבו של הנסיך, ומיד לאחר זאת ירייה שנייה פגעה בעורפו. בת דודתו של הנסיך אנקה, נכון. ניסתה להגן עליו, נפצעה פצעי מוות גם היא על ידי כדור שלישי. לאחר זאת התנפלו השלושה על הנסיך מיכאילו וחתכו את פניו שתי וערב בחרבותיהם. כן, זה היה דרישת שלום ממשפחת קרגיורגביץ'. זה עוד לא מסתיים, זה נמשך. זה נמשך. וידידיו של הנרצח, אני מקווה שהציבור מבין שמדובר במיכאילו אוברנוביץ', תומכי המשפחת אוברנוביץ' הצהירו אז, הנסיך מיכאילו אוברנוביץ' השלישי מת, יחי הנסיך מילן אוברנוביץ' הרביעי. מילן חשב שהוא היה גנרל גדול, המלך החדש, אבל ב-1876 הוא הכריז מלחמה על טורקיה, והייתה מפלה טוטלית של הסרבים. עוד מרד נגד האימפריה. ואלכסינץ, ב-1885 הוא הכריז מלחמה על בולגריה, מפני שהוא לא יכול לסבול שבולגריה סיפחה את רומליה, וסרביה לא סיפחה שום דבר, והייתה מפלה סרבית טוטלית בסליבניצה. אני מאוד מצטער, אבל זאת ההיסטוריה. למה היא חשובה? היא מסבירה לנו מה מתרחש היום. כן, מילן מכריז על עצמו למלך ומשיג עתה עצמאות מוחלטת לארצו. אין כבר אוטונומיה, יש עצמאות. כלומר, הוא הצליח במרד נגד הטורקים? הוא נכשל, אבל כדי להשכיח את המפלות שלו, הוא מכריז על עצמו כמלך. זאת הנחמה שהוא נותן לעמו האומלל. המצב נשאר בלתי יציב. בשנת הכרזת המלוכה, באמצע תפילה ציבורית בקתדרלה, ירתה אישה 2 יריות אקדח במלך החדש. הייתה זו גברת ילנה מרקוביץ', אשר בעלה, אלוף משנה, הוצא להורג כמורד. הייתה לה עוזרת, גברת ילנה קניצ'לנין. וכל זה. כן. כן, אשר גם בעלה הוצא להורג. 2 אנשים נהרגו בשעת ניסיון בריחה מן המעצר. אני כבר הורג להופעתו של טיטו, בעל השם הפשוט, ולמלחמת העולם הראשונה, עם הירייה. לא, ההיסטוריה של סרביה חייבת להיות ידועה לציבור הישראלי, אחרת הוא לא יבין מה מתרחש היום. הוא לא יבין גם אחרי שהוא ידע את ההיסטוריה. בכל אופן, מילן אוברנוביץ' הרביעי הייתה קטסטרופה. הוא ברח מן הצבא כל פעם שהייתה מפלה או שמצב הסתבך, והגנרלים היו חייבים לרוץ אחריו כדי להחזיר אותו למטה. הוא הסתכסך עם אשתו, הרוסית נטליה, והסיפורים של מריבותיהם היו הציפור של אירופה. אחרי כל הפרשות הללו, מילן אוברנוביץ' המלך החליט להתפטר. הוא אמר שסרביה נמאסה עליו, אני מבין אותו, אבל הוא גם נמאס על סרביה, ואז הוא החליט שהבן שלו, בן 13, יהיה המלך החדש. והוא קד קידה עמוקה מול הילד, ואמר, ועכשיו אתה המלך. ואבא נוסע. ועל המלך הזה, אלכסנדר אוברנוביץ', הילד, הנער, אמרו שהוא יתום ששני הוריו חיים. מפני שהיה גם ניסיון, זה טרגי, מפני שהמלכה, אמו נטליה, חטפה אותו לגרמניה. ואחרי זה, כשהבן הגיע לבגרות והיה מלך, הוא, מילן, הודיע לבנו שהוא חוזר להיות רמטכ"ל שלו. ככה שהיו רמטכ"ל שתמיד נוצח דרך אגב במלחמות. היה מצב בלתי אפשרי עם מלך ועם רמטכ"ל שהוא אביו, והיו 2 מלכים ביוגוסלביה. כאן אני מבקש לעצור אותך ולשאול אותך, מה אתה רוצה שנזכור עד מן ההיסטוריה של סרביה עד הנקודה הזאת? הפרימיטיביות, הגסות, הברוטליות, לא של העם הסרבי, שזה עם של איכרים. 94% של הסרבים היו אז איכרים. בלגרד הייתה עיר קטנה מאוד, של 30,000 תושבים. אבל האוליגריות, המנהיגים, היו אנשים פלאים. ואני לא רוצה לנקוט עמדה במה שנוגע למצב של היום. ואני רוצה שהמאזינים יסיקו את המסקנות.
הם קוראים את העיתון ורואים את הטלוויזיה כל יום מה מתרחש שם. הם לא יודעים בעד מי להיות בסכסוך בבקשה. הבלתי ברור הזה. הם חייבים להיות נגד הברבריות. קורה עכשיו אסון נוסף. המלך הצעיר, הנער הזה, מתאהב בבחורה, דרגה משין, שהיא אחת מנערותיה של אמו, והם חיים בביאריץ, אשר על חוף האוקיינוס האטלנטי בדרום צרפת. הבחורה שהוא מתאהב בה היא ב10 שנים יותר מבוגרת ממנו, והוא נער עדיין, הוא בן 16. כן. דרגה משין. דרגה משין, זו דמות טרגית מאוד. אישה יפה? בבקשה, קרא את התיאור שלה. גובה בינוני, שיער ארמוני, עיניים אפלות, אבל מביעות בכנות את רגשותיה, בעלת קול נעים מאוד ותנועות חינניות. זה טיפוח של היסטוריון? כן, זה תיאור של עיתונאי שראה אותה וההיסטוריון מצטט אותה. היא הייתה נכדתו של סוחר בהמות עשיר, אשר נמנה עם ראשוני תומכי מילוש אוברנוביץ' ב-1914, במרד שלו נגד טורקיה, כן. דרגה משין ניסה לבנו של הרופא הפרטי של הנסיך כאשר עוד הייתה בתיכון. היא הייתה בבית ספר תיכון כשהיא ניסה. כן, הוא היה אלכוהוליסט, הוא היכה אותה, הבעל שלה. הוא מת מרוב שתייה. לאחר זאת הייתה דרגה משין בין נערותיה של המלכה נטליה, אשתו של המלך מילן. כן, ועכשיו הבן, אלכסנדר, הצעיר, הנער, בן ה-16, מתאהב בה ובורח איתה לביאריץ. הוא בא לביאריץ, מוצא אותה, היות ולא היה לו אבא ולא הייתה לו אמא, אם כי שניהם היו חיים, היו כל כך רבים. דרך אגב, כשנטליה הייתה באה לבלגרד, מילן היה יוצא. כשמילן חוזר, נטליה הייתה יוצאת. כל ההיסטוריה הזו נשמעת וכל אירופה צחקה. לא, אבל זה הרקע של החיים הטרגיים של אלכסנדר אוברנוביץ' הצעיר. הוא ראה אותה לראשונה כשהוא היה בן 16. כשהוא היה בן 24, הוא נשא אותה לאישה. הצרוריה האיומה. קודם כל מפני שהיא הייתה ב10 שנים מבוגרת ממנו, ב' מפני שלא הייתה מדם מלכותי, הוא היה מלך, ג' מפני שהוא בעצמו נחשב למלך לא פופולרי. למשל, הייתה חוקה בסרביה, כל פעם שהוא רצה להנהיג שינויים אנטי-חוקתיים, הוא היה מודיע שהחוקה מבוטלת, וכעבור כמה שעות אחרי שהוא חתם על המסמכים שלו, הוא הודיע שמחזירים את החוקה על כנה. זה אי אפשר לחיות ככה. נא לקרוא את ההמשך מספרו של גלט. תומכי קרגיורגביץ', זאת אומרת, השושלת הנגדית של אוברנוביץ', ביקשו להחתים את השושלת היריבה לרגל נישואי המלך עם דרגה משין. זה הצעיר עם המבוגרת ממנו, אבל גם בחצר המלך הייתה התנגדות. שר הפנים, גנשיץ', שנראה לגמרי שטוי. דרך אגב, הרבה גנרלים והרבה שרים היו מופיעים לישיבות שטויים לחלוטין. צעק לעבר המלך, אינך יכול לשאת אישה זאת, היא הייתה הפרוצה של כל אחד וגם הפרוצה שלי. לזאת השיב המלך הצעיר בלהט, כיצד אוכל להאמין לך כאשר אתה בעצמך הכרחת את אשתך להיכנס למיטתו של אבי? המלך מילן. איזה חבורה קדושה. כן, אבל כל זה עצוב מאוד. מדינה שטוענת שהיא עצמאית, מדינה המקיימת יחסים עם המדינות המערביות, מתנהגת, אני לא רוצה להגיד איך היא מתנהגת, ויש גם עניין פוליטי. משפחת אוברנוביץ' היא פרו-אוסטרית, משפחת קרגיורגביץ' היא פרו-רוסית. זה עניין חשוב ביותר, ושתי המעצמות הללו בוחשות כל הזמן. הן אחראיות אולי למצב הטרגי הזה, הפראי, האנרכי. ועכשיו רוסיה מחליטה לחסל את משפחת אוברנוביץ' הפרו-אוסטרית, כדי לעלות למשפחת קרגיורגביץ' הפרו-רוסית. דרך אגב, מה שאנחנו מדברים היום, זה הכנה למלחמת העולם הראשונה. באיזו שנה אנחנו? אנחנו ב-1903. וזאת אומרת, אנחנו 11 שנים לפני פרוץ המלחמה, והאנשים שגרמו לפרוץ המלחמה מופיעים בתוכנית שלנו כרגע. Let's go!
רוסיה מגייסת קבוצה של קצינים אשר טוענים שהם לוחמים למען הטוען פטר קרגיורגביץ' הגולה. הטוען האמיתי לכתר. ככה הם טוענים. שכתרו נגזל ממנו כביכול. כן. וכתרו נגזל מאז שאבי אבותיו הותז ראשו ונשלח לסולטן. בדיוק. ועל כן, כדי להביא עושר ואושר לסרביה, יש לחסל את אלכסנדר אוברנוביץ' ואשתו דרגה משין, שישב המלכה. ולכן שם מתנהלות ברחבי, איך נקרא לזה? סרביה? סרביה. מותר לקרוא לה סרביה? זו המדינה? סרביה, זה במלכת סרביה. ברחבי סרביה פעולות טרור, בדיוק. ופיצוצים ורציחות. אני רוצה להגיד לך שאילו אני הייתי כאן מונה את כל פעולות הטרור, לא היינו גומרים לתוכנית אף פעם. כל המאה ה-19 בסרביה זה ים של טרור. ועכשיו אני מבקש אותך לקרוא על היום הטרגי הזה. ב-1903. ב-11 ביוני. 11 ביוני. יום חם במיוחד בבלגרד. באותו ערב הופיעו 40 קצינים, כ-40 קצינים צעירים, ובראשם ענק תוקפני ועז רוח, הלא הוא הגנרל דימיטרביץ'. כן. דימיטרביץ'. דימיטרביץ'. אשר עוד ישחק תפקיד גורלי בתולדות העולם. כי דימיטרביץ' זה, בתור ראש המודיעין הסרבי, ייתן את הנשק לגבי פרינקיפ, אשר נרצח בסרייבו את הארכידוקס פרנץ פרדיננד. כלומר, אותו אדם שבא עכשיו להתנקל באלכסנדר אוברנוביץ' ובאשתו דרגה משין, הוא האדם שיגרום למלחמת העולם הראשונה. כי מלחמת העולם הראשונה נגרמה על ידי הלאומנים הסרבים, כדי להביא לסרביה הגדולה על חשבון העולם כולו. קבוצת הצעירים, 40 הקצינים הצעירים, 40, מנסה להיכנס לארמון מבעד לדלת האחורית. סרן אחד וסמל מחיל המשמר שולפים אקדחים מול הפולשים, אבל נקצרים מיד באש הקושרים. כן. מעניין מאוד שהיה קצין משטרה שראה בעד חלונו מול הארמון שמשהו מוזר מתרחש. וכאן אני הופתעתי לגלות שהוא טלפן. זאת אומרת, היה טלפון בבלגרד ב-1903. הוא טלפן למפקד המשטרה, ששמו מרשיטיאנין, אבל הוא אמר לו, שמע, אתה שוויצר, אתה יותר מדי כאן, מה זה, קצינים עוברים ליד הארמון, אל תתרגש. אחד הקושרים נמצא בתוך הארמון, סגן אלוף. נאומוביץ', כלומר, הם ידעו שנאומוביץ' יפתח לכם את השער של הארמון. ככה סודר קודם. הוטל עליו לפתוח את הדלת האחורית, אבל הוא השתכר והלך לישון. על כן היה על הקושרים לפוצץ את הדלת. אבל הם טועים בכמות חומר הנפץ, וההתפוצצות היא כה אדירה, שכל בלגרד מתעוררת בשעת 1:30. כן, זה לא קושרים אידיאליים, אפשר להגיד. בכל אופן... הכל כאן שלומיאלי, אבל הכתר נשאר על כנו? לעת עתה. אבל היו 16 ז'נדרמים, כלומר, משהו בין חייל לשוטר, מול הארמון. הם פתחו באש, הם מילאו את חובתם. ירו. ואז ירו גם הקצינים, הקושרים שרצו להיכנס. כתוצאה מזה קובע האור החשמלי בכל הארמון. סימן שהיה חשמל בבלגרד, לפחות בארמון. מדוע אתה מדגיש זאת? כשהמקום לא היה פרימיטיבי, כפי שאפשר היה לשער? היה מאוד פרימיטיבי. 1904 היה... 1903. 1903 היה חשמל בפריז? בפריז היה חשמל מאז 1890, גם טלפון. כבר 14 שנה. כן. האור היה יכול להיות קטן יותר. אני רוצה להגיד לך שיש מחזה של ברנרד שו, שנקרא חייל השוקולדה, המתרחש בבולגריה, ושם אומרת אחת, באותה תקופה של הסיפור שלנו, ושם אומרת אחת הגיבורות לאהובה השוויצרי, אצלנו יש מדרגות בבית, לא סולם. כלומר, הם עולים. כן. השנה אם כן 1903, כן. מה עולה בגורל אותם קושרים? רגע, אין חשמל. אין חשמל. ואז הם שולחים לבית שכן כדי לקבל נרות, ומדליקים את הנרות, כן. ומה הם עושים? בבקשה. הקושרים רצים עתה מחדר לחדר, לאור אורות מהבהבים של נרות, הם תוקעים את חרבותיהם בווילונות, אשר מסתירים אולי את הזוג המלכותי, הם רוצים לעשות את הטבח ולעשות הפיכה שלמה, נכון? בדיוק. כן. והם נכנסים בחדר המיטות של המלכה, כן. הם מוצאים ספר פתוח על מיטתה, כן. הספר הוא צרפתי, הוא נקרא הבוגד, לטרטר. זה הרומן שהיא קראה
ברגע שהיא שמעה את ההתפוצצות, אחרי שמעה את ההתפוצצות, היא והמלך אלכסנדר אוברנוביץ' נעלמו. איזה פרטים אתה יודע, אבל מה קורה, מה על ראשיהם של המלך והמלכה? ובכן, הם נעלמו. נעלמו. כן. במשך שעתיים, קרא, זה טקסט מאוד מעניין, הבנוי על העדויות של אנשים שהיו עדים למעשה. מחפשים אותם במשך שעתיים, לשווא. הקושרים את המלך ואת המלכה, והם עולים לעליית הגג ויורדים למרתף, הכל לשווא. אין מלך, אין מלכה. וזה נמשך שעתיים. כן. במשך הזמן הזה, המלך אלכסנדר אוברנוביץ' והמלכה דרגה משין היו בארון בגדים. כן. המוסתר מאחורי מיטתה של המלכה בחדר המיטות שלה, והדלת הייתה כל כך בלתי נראית מפני שהייתה מכוסה בטפט, ואיש לא יכול היה לגלות את זה. זה היה מקום מסתור. מסתור, המוכן, מוכן. לפני שהם ידעו מה, כן. כן. והם היו שם ושומעים את הרעש היום שעשו הקצינים השיכורים הללו. רוב הקצינים היו לגמרי אאוט, אפשר להגיד ככה, הוודקה והסליבוביצה עזרה להם. קרא בבקשה. מפציע כבר השחר, זה טבעו של לילה שהוא נגמר, ואז מאבדת המלכה דרגה את עשתונותיה. ברגע שבו היא חושבת שהקצינים כבר אינם בחדר המיטות, היא יוצאת, פותחת את החלון, ורואה בגן הארמון המשמר המלכותי במסדר. את המשמר המלכותי במסדר, מבלי לחשוש שנייה שהמשמר הזה הוא בעצם כבר המשמר של הקושרים. בדיוק. היא פותחת את החלון וקוראת בקול גדול, חיילים, המלך שלכם בסכנה, הצילו, הצילו. מפקד המשמר, הסרן קוסטיץ', רואה אותה, פותח עליה באש. המלכה נפצעת בכתף השמאלית. כן. ובכן, מה שעומד עכשיו להתרחש לא יימשך יותר מרבע שעה. הקצינים הפראים יודעים עכשיו איפה מסתתר הזוג המלכותי. הם מנסים בגרזנים להפציע לכם דרך בחות ארון הבגדים הגדול, אבל הם שיכורים מדי ולא מצליחים. איך הם עמדו במסדר בחוץ? לא, אם הם שיכורים? המסדר הוא למטה, והקצינים הקושרים מסתובבים בארמון ורצים אנה ואנה. כן. ואז מתערב הגנרל פטרוביץ', הוא נאמן המלך אלכסנדר אוברנוביץ'. כן. הוא היה שבוי שלהם. הנה כאן. כן, כן. האם אינכם מבטיחים רבותיי לא לפגוע במלך? אחדים מן השיכורים מבטיחים, כן. ואז מקיש פטרוביץ' בדלת ואומר, הוד מלכותך, נא לפתוח, כאן אני, פטרוביץ', הנאמן שלך, יחד עם קציניך. קציניך, כן. הדלת נפתחת באיטיות, והזוג המלכותי מופיע בבגדי לילה. מה רצונכם? הקצינים אומרים, התפטרות, התפטרות. דבר כזה קרה גם בבולגריה, לפני כמה שנים, ב-1836, כשקצינים הקיפו את אלכסנדר פון בטנברג, הנסיך הבולגרי, שמו את האקדחים שלהם על רקתו ואמרו התפטרות, התפטרות, אלכסנדר פון בטנברג התפטר. כאן בבלגרד המצב ישונה, לא מפני שהמלך לא היה מוכן להתפטר, אלא מפני שהרוסים רצו שהוא ייעלם מעל פני השטח. ולכן גם להתפטר וגם להיעלם. להתפטר מעולם החיים. מה הוא משיב להם, אלכסנדר אוברנוביץ'? עכשיו? הוא שם את הזרוע במחווה של הגנה מסביב למלכה ואומר בקול רם, אינני אבי המלך מילן, קבוצה של קצינים לא יכתיבו לי מה לעשות. יפה. מה עם שבועת האמונים שלכם? בדיוק. אמיץ. וזה היה אולי המילה שהוא לא היה חייב להגיד, שבועת האמונים, מפני שהם ידעו שהם מפירים את שבועת האמונים. מה זה כל כך חשוב בסיטואציה כזאת? זה לא ככה, אל נשכח שבגרמניה היטלר לא הופל מפני שהקצינים שרצו לפגוע בו כל הזמן שמרו על שבועת האמונים, והיה קשה מאוד לקושרים נגד היטלר ב-20 ביולי 1944 להתגבר על העובדה שקצינים נשבו לו אמונים. על כן שבועת האמונים בצבאות של אירופה זה דבר רציני, אפילו עם הצבא הסרבי מה שהוא היה. בכל אופן הם חשו שהם בוגדים באותה שבועה, וזה הטריף את דעתם. כאשר שמעו את המילה שבועת אמונים, ירה סגן אלוף מישיץ' על המלך, ואלוף משנה משין, שהוא היה הגיס של המלכה לשעבר, ירה במלכה. כן. אבל שניהם מחטיאים. היו שיכורים מדי. איזה פרטים. רגע זה מנוצל על ידי נאמן המלך הגנרל פטרוביץ' כדי לפתוח באש על שני הרוצחים,
והם משיבים באש, ואז יורה הסגן סאריץ' בזוג המלכותי, ושאר הקצינים מקצצים את הזוג בחרבותיהם, ומשליכים את הגוויות בגן תוך צעקות יחי פטר קיילוביץ'. פטר קיילוביץ', זה מלך חדש בסרביה. כן, אבל כל הפרטים הללו ידועים, כל הפרטים הללו הופיעו בעיתונות, פשוט מאוד. הקצינים השיכורים הללו סיפרו את כל הסיפור לעיתונאים, מפני שאחרי שעתיים, אחרי התפוצצות, היו כבר המון עיתונאים בשער הארמון. אנחנו בתפר שבין שתי המאות. אנחנו ב-11 ביוני 1903, כן. 1903. כן. כן. אבל מה שמעניין, שאחרי שהושלחו הגופות בגן, הופיע השגריר הרוסי ניקולאי ולרייביץ' צ'אריקוב, שצפה בכל המתרחש מחלון השגרירות מול הארמון המלכותי. כדי לדווח למוסקבה. הרי הוא ארגן את זה למעשה. כן. הוא ידע את הכל. הוא בא ואמר לקצינים, לפחות תרחצו את הגופות הללו, ואז לקחו צינור וניקו אותם כפי שמנקים בבית המטבחיים חיות אחרי שנטבחו. הרוסים שילמו בעד הטבח הזה? אתה תשמע על היחס של הקצינים הפטריוטים הללו לתשלומים. נא לקרוא. הקצינים הפטריוטים העריכו שמגיע להם פרס. הם לקחו לכיסיהם את תכשיטי הזוג הנרצח, 100,000 פרנקים של זהב, הסכום החודשי אותו קיבל המלך מטעם הפרלמנט. באותו יום, דרך אגב. וגם החסכונות הפרטיים של בני הזוג. ככה מתנהגים קצינים. אנחנו בבלקנים, ואז הקצינים הלכו לראש הממשלה, דמטר צינקר מרקוביץ', והרגו אותו. הם הלכו לכל האנשים שנחשבו נאמנים לשושלת החוקית, או ברנוביץ', והרגו אותם. אבל מה שמעניין כאן, זה שהם גנבו מקורבנותיהם טבעות, שעונים, נרתיקי סיגריות, אפילו מגפיים. הכל נגנב. המשפחה קרגיורגביץ' חזרה לשלטון. המלך פטר היה למעשה השבוי של הרוצחים. הוא ידע שאם הוא עושה משהו שהרוצחים של הזוג הקודם אינם מסכימים, יסחו גם אותו. ואז בא אותו דימיטריביץ' ותכנן את הרצח בסרייבו. הרצח של פרנץ פרדיננד. כן. יורש העצר של אוסטריה-הונגריה. הרצח נועד כדי להבעיר תבערה עולמית? כדי להפקיע דרך להקמתה של סרביה השלימה. על חשבון הקרואטים, על חשבון המונטנגרים, על חשבון המקדונים, זאת הלאומנות הסרבית, שאנחנו רואים אותה כל יום בטלוויזיה, וקוראים את זה כל יום בעיתון. אתה הבאת אותנו עד 1914. על הרצח בסרייבו. הרצח שהביא לפתיחת מלחמת העולם. יש לנו הקלטות עכשוויות, כי על פי מי שהאזין לתוכנית הבחין איך שההיסטוריה שולחת אצבעות אל תוך היום הזה, אל תוך יום לשמוע את זאת. השישי הזה. בדיוק. ויש לנו קול של קולות מלחמה מוקלטים משם, ויש לנו את קולו של ווק דרשקוביץ'. מיהו ווק דרשקוביץ'? זהו סרבי, שונא קרואטים, שמסביר את המלחמה השנייה. לא מלחמה בין סרבים לקרואטים, אלא בין קרואטים נאצים לבין סרבים קומוניסטים. נשמע את קולו. This is the war between Croatian Nazi fascism and Serbian Nazi communism, Nazi Bolshevism. This is the war between Croatian Hitler and Serbian Stalin. זוהי מלחמה בין ההיטלר הקרואטי לסטלין הסרבי. הסרבי. קמה יוגוסלביה. מתי? ב-1918. במהלך המלחמה. בסוף המלחמה, כאשר אוסטרו-הונגריה נוצחה. והחיים ביוגוסלביה לא היו כל כך שמחים.
ב-20 ביוני 1928 בפרלמנט של בלגרד, בזמן ויכוח בכנסת שלהם, אחד מחברי הבית מוציא אקדח ורוצח את סטפן רדיץ', ראש המפלגה הקרואטית. ב-9 באוקטובר 1934 המלך אלכסנדר קראגיורלביץ' נרצח על ידי מקדונו קרואטי בזמן ביקורו בצרפת. הם הרגו אחד את השני בתענוג רב, ולצערי הרב טיטו והמשטר הקומוניסטי היום מופיעים כאפיזודה חולפת. דרך אגב, הם לא יודעים מה לעשות עם טיטו. בבלגרד לא רוצים בו, אני מתכוון לגבייה שלו, בבלגרד רוצים בו כי הוא קרואטי, והקרואטים לא רוצים בו כי הוא קומוניסט. סיפור עצוב מאוד. כלומר, לא באה המנוחה בתקופת השלטון הקומוניסטי של טיטו? בא, אבל זה היה כפוי. כפי שמתברר היום שהמשטר היה כפוי בגרמניה הדמוקרטית, בברית המועצות, בכל המקומות הללו. ומה שקורה היום ביוגוסלביה, זאת תחיית ההיסטוריה הסרבית והקרואטית. הם הרגו אלה את אלה. ההיסטוריה הנוראה, זו היסטוריית הדמים. כן. שכל אירופה עומדת חסרת אונים אל מולה. זה הלאומנות שלוחת הרסן, התאווה, הכרה, סירוב הכרת הזולת, סירוב הכרת ההיסטוריה. אפשר להגיד בעצף שיוגוסלביה היום היא לא העולם השלישי של אירופה, אלא משהו יותר גרוע. ומהו הלקח שאפשר ללמוד מן המלחמה היוגוסלבית? לא להיות לאומן, לא להיות פנאטי, לא לשלול את זהותו של הזולת. שעה היסטורית, רצח בארון הבגדים. אלכס אנסקי והפרופסור מיכאל הרסגור שוחחו על קורותיה של סרביה. קטעי המוסיקה בתוכנית, הייתי שמח בליבי, שיר עממי יוגוסלבי, ברליוז ולס מתוך הסימפוניה הפנטסטית ואוברטורה מתוך בנבנוטו סליני, שיר עממי סרבי ולניקה, ורדי אוברטורה מתוך כוחו של הגורל, ג'רמיק שיר עם סרבי פרסינקה, ברליוז לפרנס ג'וס וריקודים עממיים סרבים. ולסיום, ההמנון הלאומי היוגוסלבי. טכנאי השידור רוני בורלה, מירה חג'אג', אופירה יעקב ואפרים קרני. ערכה מאיה להט.